משפחת גולדפר מתחה את הבוקר באתר הקרבני מסגר במושב מזור. את הטיול המשפחתי שהם עושים בכל שנה בקיץ. תגבירי קצת. איפה הפעם עם מיני בית שמחובר להם לרכב? קרבן לטיול. בעולם זה קונספט נפוץ, בישראל הרבה פחות. כשהשמיים סגורים ומחירי המלונות בשמיים, יותר ויותר ישראלים גילו את אופציית הקרבנים. בכמה מאות שקלים סוחרים את החדר, וגוררים אותו לכל נקודה שרק ירצו ברחבי הארץ. זה למעשה הקרבן הגדול שלנו, קרבן שנקרא VIP 550. מצד אחד מיטה זוגית גדולה, יש לנו כאן מבחינת ישיבה, פינת אוכל הזאת מתקפלת והופכת למיטה נוספת, בקריות. ויש לנו שקעת מיטה נוספת, מיטת שלוש קומות, מטבח מלא ומאוזר, מקרר גדול, פריזר, קירה עם גז ובישול, מיקרוגל. משפחת אזולאי מבלה כבר כמה ימים בקרבן ששכרו, מהשם סמוך לנהר הירדן והכינרת. מבחינה משפחתית זה מאחד אותנו יותר, אנחנו יותר עם הילדים ביחד. מדובר באופציה הרבה יותר אינטימית, אפשר להיות כאן כל המשפחה בלי לחשוש, אין קרבה לאנשים, אנחנו מרגישים שאנחנו ביחד ולא מסכנים את עצמנו. יש עלייה מטורפת בביקוש לקרבנים בזמן הקורונה, כל משפחה יש לה את הקרבן שלה, יושבת באזור של הקרבן שלה, לא צריך לשבת בחדר אוכל או להסתובב בלובי של המלון עם מסכות. המחירים תלויים בסוג הקרבן ונעים בין 800 ל-1,200 שקלים ליום, ולזה צריך להוסיף כמובן את מחיר הדלק שגבוה ב-25% יותר מצריכת הדלק רגילה בגלל משקל הקרבן. אמרנו, אנחנו לוקחים איזושהי החלטה, עשו חול בארץ עם מיינד כזה של לא הבית פה קרוב, אלא באמת עם פסק זמן, וראינו שזה מעניין, כי פתאום אתה מסתכל על האתרים בצורה אחרת, פתאום אתה אומר, רגע, אם הייתי בחול והגיע למקום הזה, אז הייתי בודק מאיזו סביבה וצובר לי פה מיני מקומות. יכול להיות שבתקופה הקרובה לצד הצימר הישראלי נראה יותר ויותר אתרי קמפינג לקרוונים, ואולי התופעה הזאת תישאר איתנו גם אחרי שהנגיף יעלה.